טוב, תגיד לי, מנחם, החזקת פעם לפיד? האמת שכן. אז בוא נלמד קצת איך עושים לפידים. אנחנו בראש השנה, פרק ב' משנה ג'. כיצד היו מסיעין מסעות מביאין כלון סעות של ארז ארוכין? וקנים. וקנים. ועצי שמן. ונאורת של פשטן. וכורך במשיכה. אז יש לנו... וחבל. נכון. ועולה לראש הר ומצית בין את האור, ומוליך. ומביא, מעלה ומוריד. עד שהוא רואה את חברו שהוא עושה כן. בראש הר השני. וכן. בראש הר השלישי. מצוין. כיצד היו מסעין מסעות מביאים כלון סעות של ארז ארוכים? שזה פשוט מקל גדול. מקל גדול מעץ של? ארז. ארז. מקלות ארוכים, גדולים. וקנים, מקלות שהם דקים יותר. נכון, אז על הגדולים הוא שם למעלה מקלות דקים. אחר כך עצי שמן, עצי שמן, זה עץ כזה שמוציא ממנו שמן, בדיוק דליק. חומר בעירה כזה, נכון? כדי שיבער. נאורת של פשטן, הוא מנער את הפשטן, אז יוצאים גבעונים כאלה, אז הוא שם את זה למעלה. אז יש לנו למטה עץ ארז, מעליו יש איזה עץ דק כזה, מעליו יש עצי שמן. יחד איתו יש עצי השמן. דליק, בעירה כזה. ואת הגבעולים האלה. של הפשטן. גבעולים של הפשטן, ואת כל זה למעלה שלא ייפול, מה הוא עושה? הוא קושר עם חבל. קושר עם חבל, כורך ומשיכה. ואז הוא עולה לראש ההר, הוא מצית בהן את האור, עולה למעלה ומצית. מדליק את זה. מדליק אש. ואז הוא עושה סימן, מה הסימן שהוא עושה עם הלפיד? הוא הולך, כאילו... מוליך או מביא. ומעלה ומוריד. נכון, הוא לוקח, הוא עושה מוליך או מביא לצדדים, ואז מעלה ומוריד, הוא עושה סימן. ואז הוא רוצה שיראה אותו מישהו. הוא מוודא שהבן אדם בהר הבא ראה אותו כדי לוודא שזה ימשיך. קודם כל, הוא רוצה שמישהו בהר השני יראה אותו, אבל הוא לא רק מספיק, שהוא אומר, טוב, הוא בטח ראה אותי, הוא בודק. ודאי שגם הוא, שהוא רואה אותו, כדי ש... עד שהוא רואה את חברו, שהוא עושה כאן בראש ההר השני, גם החבר עושה ככה, על הצדדים ולמעלה, למטה. הוא רואה שהוא קלט אותו וכן בראש ההר השלישי. אותו דבר, גם בהר השלישי, כל אחד עושה עד שהוא רואה שבהר הבא הוא עושה אותו סיבה. כדי לוודא שזה ימשיך באיזשהו שלב, זה פשוט לא יעצור. נכון. אם נסתכל על המבנה של המשנה, אז נראה שיש כאן איזה, גם כן, מבנה מיוחד, לא מבנה הרגיל שלנו, אולי של הכותרת, אומר, אבל כן יש, כותרת יש כאן. מה הכותרת? כיצד היו מסעין מסעות. נכון, אז קודם כל כותרת כיצד היו מסעין מסעות. עכשיו, יש לנו הוראות הכנה, לא הוראות הכנת עוגה, הוראות הכנת לפיד. לפיד מסוע. כיצד מכינים מסעות? אז מה זה הכיצד, מה זה נמצא בתוך ההוראות הכנה? מביאים כלון סעות של ארז ארוכים. נכון, ארז ארוכים. קנים, עצי שמן, מנורות של פשטן, וכורך במשיכה. נכון, וכורך במשיכה. כל זה, איך להכין לפיד. עכשיו יש לנו דבר שלישי. מה עכשיו צריך ללמד אותנו? איך אני מסמן לבן אדם. נכון, איך אתה מסמן, איך אתה מודיע עם זה? זה הדבר השלישי, שזה החלק האחרון של המשנה, איך מסמנים? מעלה לראש ההר, מדליק את זה, ואז הוא הולך... מוליך, מביא, מעלה, מוריד. עד שהוא מוודא שגם... שהבן אדם עבר. השני ראה. תראה כמה היה חשוב לחכמים, לא רק ללמד אותנו את הדינים, ומתי מקדשים את החודש, ושצריך להודיע, להגיד לו, תדעו, איך להודיע? תדעו פטנטים. רחמים היו אנשים שחשבו על הכל, גם על הדברים הפרקטיים, תודיע בצורה הזאת, בצורה האחרת, שבאמת נדע לא רק את הדין, אלא איך לקיים אותו הלכה למעשה. כל הכבוד. תודה.